כן, נלמד את המשנה. כן, רבי אלעזר הכפר אומר, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. רבי אלעזר הכפר אומר דברים נפלאים. קנאה, אדם מרוויח משהו שהוא מקנה. למה יש לו בית גדול? למה לי אין בית גדול? למה יש לו אוטו מכונית גדול? למה לי אין לו? למה יש לו... כשאתה מקנה, אתה משנה את המציאות. לא. הדבר אחד אתה כן מרוויח, שאתה אוכל את הבשר שלך ומאבד את עצמך גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. לכן קנאה זה דבר מאוד גרוע. זה דבר מאוד גרוע. צריך גם להתרגל לא לקנא, לא לקנות באחרים. מה זה מעניין אותך? וזה ממילא גם אתה לא מדבר לשון הרע. אל תדברו על אנשים אחרים, מה זה מעניין אותנו? הבנתם? איך הגמרא אומרת דבר נפלא. שאל תדבר עליו דברים טובים אפילו. למה? שמה אנשים אחרים... שמי אתה תדבר עליו במשך הדבר, איזו מילה רעה או מישהו שומע איזה... לקנות בבן אדם, זו מידה מאוד גרועה. מאוד גרועה. זה משנה אותך שאתה מקנה ממנו, אה? נהיה לך? למה יש לו... נהיה לך? זה רק מידה רעה. תאווה אותו דבר. אתה רוצה, אין לך. יש לך רק 100 דולר, תאכל ב-100 דולר. אני רוצה ב-1,000 דולר. זה רק... מה יוצא לאנשים האלה? לצערנו, יש נשים מצורעות שהן לא יכולות לסבול, שהן לא קונות מה שהן רוצות. מסכנים הבעלים שלהם. פעם יום אחד התקשרה אליי אמא אחת זקנה, ואני לא רוצה להגיד לך את השם שלי, אבל אני רוצה להגיד לך סיפור. שהבן שלי מסכן הולך ועובד כמו חמור מהבוקר עד הערב להביא פרנסה לבית, ואשתי, או אשתו, זאת אומרת, הקלה שלי, יש להם יום אחד של המשדים הולכים לאטלנטיק סיטי. יש דבר כזה, כך היא אומרת. הולכים כולם, יושבים והולכים. היא חייבת ללכת, מביאה את הילדים הקטנים, זורקת אותם עליי, כך היא מספרת לי. ואחר כך הולכת שם, חייבת לקחת איתה כמה מאות דולרים, להפסיד את זה. זהו, זה הכיף. זה את, מה אכפת לך את מהאחרים? אתה אהבה, הם עושים, גם אני צריך לעשות. מה עושים בסוף? רק רע יוצא בזה. לא אמרה לי את השם שלהם, אמרה, לא רוצה להגיד את השם, רק תגיד את זה לאנשים שלא יתנהגו בצורה כזאת. תאווה, הבנתם? קיבלה משהו, שהלכה עם החברות שלה, נהיה לה טוב, הבית שלה נהיה יותר טוב, הילדים נהיו יותר חכמים, היא הרוויחה משהו, לא, אבל תאווה. הם עושים, אני גם צריכה לעשות. אני מתאווה מה שעושים החברים שלי. אחד אומר לי, שאתה רואה את השעון הזה? אמרת לו, כן. ואלי, השעון הזה, קניתי אותו ב-40,000 דולר. טוב, בסדר. למה? החבר שלי קנה. אני אהיה פחות בו. מה זה מעניין אותך ממנו? אם יש לו לשרוף את הכסף שלו, אם הוא חמור, אתה צריך להיות גם כן חמור. מה זה מעניין אותך? זה הבעיה היום בעידה שלנו, בעיה גדולה מאוד. בעיה גדולה מאוד. אחד רוצה מהשני, מה שרואה הוא עושה ככה, גם אני צריך לעשות. תאווה. תאווה צריך לשבור אותה. היו פעם נוברדוק. אמרו, איך תשברו את, את הכבוד שלכם? אז הרב יוסף, רב יוסף זנדל מנוברדוק, היה רב גדול מאוד. הוא ראה את רב ישראל מסלנט. רב ישראל מסלנט אמר, מה אתה הולך להיות סוחר, למכור, ובוא תחביא אנשים, תסחור באנשים בו. עזב את כל הביזנס שלו, ובא עם רב ישראל מסלנט. הוא היה מאוד מאוד חזק והקים את ישיבות נוברדוק בכל העולם. אז הוא אמר להם, צריכים לשבור את הכבוד, את האהבה והכבוד, הקנאה, צריכים להוציא אותה מאיתנו. אמרו לו, איך? אבל אני אגיד לכם איך. תלכו למקום שמוכר רפואות, ותיכנסו אצלו, ותגידו לו, אני רוצה לקנות עכשיו כמה סמרים, ופטיש. והוא יגיד שאתה משוגע, ואתה תצא שמח שחשבו אותך משוגע ואתה לא נפלא. זה, תשברו את מידת הכבוד שלכם, אין כבוד. הקנאה והתאווה והכבוד. אני אספר לכם סיפור יפה ממנו, רבי יוזל קראו לו, רבי יוזל מסלנט, את קהלה בהיסטוריה. היה יהודי אחד שהכיר אותו, כשהייתי פעם בצרפת, היה יהודי זקן, גרשון אולי היה בן 100, וכן, אני למדתי אצלו. הוא אומר שפעם אחת, היה לו אמונה חזקה, היו צריכים כסף לישיבה. היה בצרפת, אמר, ניסע למיליונר הגדול היהודי, רוטשילד, ניסע אליו, שייתן לנו לישיבה כסף. טוב, ישב על ה... אז יצאו לקחת, אז לא היה להם מכוניות עוד, היו הולכים עם סוסים.
אז עבר מרכבה אחת עם סוסים, אז אומר לו, השמה שרבי, לא, לא, זה יקר, זה יקר, חכה. עוד אחד עבר לו, עד שבא אחד עם איזה סוס כזה, זקן צולע, כף ירח, צ'ק, בק, בק, מה, את זה תיקח, זה בזול, זה נקרא. טוב, לקחו, הגיעו לצרפת, נכנס אל, אצל העשיר, אצל רוטשילד העשיר, דיבר איתו, תעזור לישיבה, אמר, לא, אני לא נותן לכם, אתם אנשים משונים, מתנהגים לא יפה, אין כסף. טוב, תעזור, תעזור, לא, בסדר, לא, לא. יצא, ירדו למטה, כשירדו למטה, עבר איזה עגלה פשוטה, אמר, הנה, רבי, בוא ניסע למקום שלנו, לא, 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 חכה. פתאום עברה איזה מרכבה עם שישה סוסים, רק עשירים הולכים איתה, עם אורות, עם מנורות, סוסים יקרים, ואיזה אדם יקר, כמו רולס רויס, אמר, את זה תיקח. שמע שאומר לו, ריבונו של עולם, מקודם, שהיה לנו תקווה לכסף, אמרת לי שניקח את הכי זול. עכשיו, שאין לנו תקווה לכסף, אתה אומר, תיקח את הכי יקר. אמר, בוא אני אסביר לך. מקודם שמחנו על בשר ודם, עכשיו אנחנו בוטחים באשם. כשאתה סומך על בשר ודם, אתה צריך לחשוש. אבל עכשיו כבר אין בשר, אין כסף, אז מי ייתן לנו? הישיבה לא תיפול, השם ייתן לנו. אל תדאג, תיקח סוס יקר. רוצה ללמד אותך שצריך האדם בביטחון להיות כל כך בטוח באשם. זה מה שאומר, הקנאה והתאווה, רק דבר אחד יש מהם, שאדם אוכל את הבשר שלו, ויושב ודואג ואוכל, ורק מפסיד את כל הדברים היפים. במקום ללכת לראות את היום היפה, ליהנות מהאוכל הנעים, כל הזמן בקנאה, למה לא הוא יש, ולמה לזה יש, ולמה לא כיבדו אותי, ולמה שאני נכנס לבית הכנסת לא מגיע לי כבוד, שמו אותי במקום פשוט, הייתי מגיע לי מקום טוב, למה הרב לא... מוציא את האדם מן העולם. הקנאה והתאווה מתאווה. יש לך, תגיד תודה רבה. אל תתאווה לי יותר. מה שהשם נותן, תודה רבה. והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. כן. הרב, שאלה. יש אנשים שזה קשה להם להתפרנס, והם אנשים מאוד טובים. הם רואים אנשים שהם לא כל כך טובים, הם עשירים. אז הם שואלים. מה אכפת לך? זה השם מה שרוצה יעשה. מה זה ייתן לך שאתה מקנה? נכון. עניית העשיר. כשאתה אוכל את הלב ואתה אומר, למה הוא ולמה השם לא צדיק, זה מעוזר, זה פתר את הבעיה. זה רק מביא אותך יותר להיות כועס, וגם להיות חוטא. אל תקנה, תצחק. רבי חנניה קשה אומר, רצה, הקדוש ברוך הוא, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.